אני בן אדם שצריך לקום בבוקר ולחייך. כי אם אני לא אקום בבוקר ולחייך, משהו לא נכון. כבר בגיל 35 חיכיתי לפנסיה. עכשיו, זה מאוד עצוב להגיד את זה, שאנשים עושים משהו שהם יחסית מאוד אוהבים, אבל מתיש אותם. אני הייתי מותשת. ואני מרגישה שאני מאבדת בריאות, ואני לא רואה משפחה, לא רואה את הילדה שלי, את בעלי. אז הבנתי שאני צריכה לשנות משהו. אני לא יודעת מה, אני לא יודעת איך. אני הולכת לעבוד בשעות נורמליות שמתאימות לגדל ילדים. אני הולכת לעשות משהו מעניין, מאתגר, אני הולכת להרוויח הרבה כסף. חשבתי לראות האם העסק הזה עובד. זאת אומרת, האם העסק הזה הוא בגלל שאורן נמצא פה ודוחף ומזיז, או האם העסק הזה הוא אמיתי. הרגשתי שזה משהו מדהים, שכמה חבל שלא הכרתי את זה קודם. אני עבדתי בניקיון באוניברסיטת תל אביב, 12 שעות ביום, והאמת, העבודה הזאת היא... אני קיבלתי מזה בדיכאון פשוט. כל מה שצריך להיות בתפריט הזה, אתה יודע שמה שבן אדם בונה לעצמו איזושהי תמונה של מה הוא יעשה בגיל 30 או איפה הוא יהיה בגיל 35, היה לי, ולא היה לי טוב. ואחרי שעשיתי את כל הדרך הזו, קיבלתי קביעות. אני הבנתי שעשיתי מאמצים ממש לא בכיוון. ואני השארתי עם מינוס 50,000 שקל בבנק, ולא ידעתי איך להמשיך לחיות. ואז אני פגשתי את פוראבר. אז אני פגשתי את האופציה שפוראבר נותנת, וממש, אתה יודע, אפשר להגיד אור עיניי. פתאום ראיתי איזשהו אור בקצה המנהרה. שלום וברוכים הבאים לאתר שלנו. בדקות הקרובות נספר לכם על Forever, חברה המאפשרת לאלפי אנשים בישראל ובעולם להשיג לעצמם ביטחון כלכלי ולהנות מחיים בריאים ומאושרים יותר. נדמה שבימים אלה נושא השיחה שכולנו מדברים עליו הוא המצב הכלכלי ואיך הוא משפיע על החיים של כל אחד ואחת מאיתנו. כיום, יותר מתמיד, אנשים מבינים כמה חשוב ליצור מקור הכנסה נוסף. המציאות בישראל, כמו ברוב העולם המערבי, היא שרוב האנשים נאבקים במינוס בחשבון הבנק ובקושי סוגרים את החודש. אני מבקש לומר לכם כאן ועכשיו. אם אתם שואפים לחיות אחרת, אם נמאס לכם לצפות למשכורת הבאה או ללקוח הבא, אם אתם רוצים הכנסה שתלך ותגדל עם השנים, חברת Forever מציעה הזדמנות להרוויח כסף בנוסף למשכורת וליצור תזרים הכנסה שמעניק ביטחון כלכלי. בהתחלה היה לי פשוט נורא חשוב להרוויח כסף. אותי דבר אחד עניין כשפרשתי מהצבא, לא להיות שכיר של אף אחד. חזרתי לעבוד בתור אחות, עבדתי לילות, ובמקביל בניתי תשתית לעסק, למדתי, בניתי ופיתחתי את זה, ומה שקרה, תוך שנה וחצי הכפלתי את ההכנסה שלי, של אחות, אומנם במשרה חלקית, אבל הכפלתי אותה פי 3. אני יודעת שהעתיד שלי הוא בטוח. אפילו אם היום אני מפסיקה לעבוד, יש לי על מה לחיות. אז היום יש ברוך השם לא מעט משפחות שמתפרנסות בכבוד מ-Forever. זאת ההטבה האמיתית שיש לי מהעסק הזה. Forever היא חברה אמריקנית בבעלות פרטית. היא מתמחה בעיקר במוצרי בריאות וטיפוח על בסיס אלוברה ובתוספי תזונה. החברה פועלת בישראל משנת 1995 ותומכת באלפי לקוחות ומשווקים הנמצאים ברשת השיווק שלה. ההצלחה של חברת Forever מתבססת על שני דברים. הראשון הוא כמובן תוכנית עסקית מוצלחת במיוחד, שמאפשרת לכל אחד ליצור לעצמו הכנסה נוספת. הדבר השני הוא המנוע שמטיס את החברה הזאת קדימה. אלה הם כמובן המוצרים הייחודיים של Forever. אספר לכם קצת על המוצרים. כפי שהזכרתי, ההתמחות העיקרית של החברה היא במוצרי אלוברה. החברה מייצרת מוצרים למריחה וכן תוספי תזונה. אני מניח שעד היום ידעתם שלאלוברה השפעה טובה על העור ושמשתמשים בה לטיפול בפצעים, כוויות ועקיצות. אבל האם ידעתם שאפשר גם לשתות אלוברה? הפטנט הייחודי של חברת Forever
אפשר לה לייצר משקאות אלוברה. המשקאות פועלים בתוך הגוף בדיוק כמו שמוצרי האלוברה פועלים בחוץ, על האור. צמח האלוברה ידוע כצמח שהג'ל שבו מעולה לשימוש בעת כוויות או בעיות אור שונות. מחקרים שנעשו בשנים האחרונות הוכיחו גם כי שתיית אלוברה משפרת את ספיגת מרכיבי המזון במערכת העיכול. התוצאה היא שהגוף מקבל מרכיבי תזונה שלא נספגו בעבר, הוא יכול לפעול ביעילות רבה יותר. החברה מייצרת לא רק משקאות אלוברה, אלא גם מאות מוצרים לשימושים נוספים. כולם מבוססים על ג'ל אלוברה פעיל. בכל העולם יש אנשים שבחרו להצטרף לחברת Forever כדי להרוויח כסף. את ההכנסה מרוויחים מבנייה של רשת שיווק המכילה לקוחות ומשווקים שקונים את המוצרים ישירות מהחברה ומשתפים אותם עם אחרים. הסיבה העיקרית שהמשווקים שלנו מרוויחים סכומים שרק הולכים וגדלים מדי חודש היא שהמוצרים של Forever מתאימים לכל אחד ונדרשים בכל בית. זו אינה דרך להתעשרות מהירה שאינה דורשת מאמץ, ואנו לא מציעים שתהיו אנשי מחירות. אבל בשונה מכל משכורת שאתם מקבלים, אצלנו אין הגבלה על כמות הכסף שאפשר להרוויח. ובאמת, השמיים הם הגבול. אנו מציעים לכם את ההזדמנות ליצור תזרים הכנסה נוסף. עם השנים, תזרים זה יכול להחליף את העבודה הקבועה שלכם. הוא יאפשר לכם לעבוד מהבית, לעשות את הדברים שאתם אוהבים, ולהחזיר אתכם עצמכם לראש סדר העדיפויות, במקום את העבודה שלכם. מבחינה גם מקצועית וגם מבחינה אישית, זה שינה לנו את החיים מקצה לקצה. התחלתי להרוויח, כמו שהציעו לי, מותר לי להגיד, מרוץ עכברים או עבדות מודרנית, או איך שזה לא תקרא לזה, בתור שכירה. תוך 3.5 שנים הכפלתי את אותה הכנסה של אחות פי 10. החזקתי את הצ'ק בידיים, אני פשוט לא האמנתי, כי אני שכחתי מה זה כסף. יש לי עסק מצליח, מניב. זה העסק שמפרנס את הבית היום. אנחנו עושים מה שאנחנו רוצים. זה חלום, זה פשוט חלום. אני לא יודעת אם יש בעולם עוד מקום שיכול לתת תחושת ביטחון כלכלי, כמו שאני מרגישה את זה ב-Forever. בעולם של היום, המשרה שלכם היא הדבר הארעי ביותר, הכי פחות בטוח שיכול להיות. לכן ההזדמנות שאנו מציעים לכם משמעותה להבטיח את השנים הבאות בעזרת חברת Forever. האדם שהציג בפניכם את המידע הזה יבקש מכם לבחור ולהחליט על אחת משלוש האופציות הבאות. הראשונה, הנושא הזה לא מדבר עליכם, לא מעניין אתכם. זה בסדר גמור. האפשרות השנייה, לא ממש מעניין אתכם להרוויח כסף, אבל אתם רוצים לקבל מידע נוסף על המוצרים, ועל דרכים שבהן המוצרים יכולים לעזור לכם או לקרובים לכם. והאפשרות השלישית, מעניין אתכם לשמוע גם על המוצרים וגם על ההזדמנות להרוויח כסף. מעניין אתכם ליצור תזרים הכנסה נוסף שילך ויגדל עם השנים. אם ההזדמנות של חברת Forever כן מעניינת אתכם, האדם שחשף אתכם למידע הזה יעביר לכם מידע נוסף על הנושא, או יזמין אתכם לאחד מהמפגשים הנערכים ברחבי הארץ. במפגשים תוכלו לקבל את כל המידע שתצטרכו כדי לבחון האם זה מתאים לכם, וגם תוכלו לשמוע את סיפורי ההצלחה הרבים מאנשים שכבר הצטרפו. אנו ממליצים לכם בחום לראות את סרטוני הוידאו הנוספים שנמצאים באתר הזה. מהסרטונים תקבלו מידע נוסף אודות החברה, ותגלו כיצד אנשים רגילים, בדיוק כמוכם, חווים בריאות טובה יותר וביטחון כלכלי בזכות הבחירה ב-Forever. תודה על ההקשבה, ואנו מצפים לראותכם במפגש הבא של החברה.